מה עושה שילתי בגן? שילתי כן. עושה ככה. היא טורפת את היד. היא טורפת. היא טורפת את היד? כן? וואי. ומה עושה איתמר? איתמר בגן כן. חוטב ככה. כן? שלא. אבא. מה? שלא ערכתי במתכה. כן? וסגי, מה עושה בגן? בגן? סגי, כן. סגי? כן. סגי בגן? הוא ילד טוב? סגי בגן הוא משחק במתכה שלי. כן? ואתה מסכים לו? יופי. ומה עושה יצחק? יצחק? כן. אני חוטא, אני אביא ככה, אני אביא מתכה. כן? אני... כן. ומה עושה ישעיה? ישי? כן. ישי יוזב חול. הוא משחק בחול? כן. וגם שילתי משחקת בחול? מה היא עושה בחול? בחול היא ללכת בגדים. היא מלכלכת את הבגדים? ואתה לא מלכלך? לא. יופי. ומה אתם עושים שם? ומה קרה לך היום? היום? כן. קיבלתי מכה בחצר. קיבלת מכה בחצר? כן, באוטו. באוטו, איך קיבלת את המכה? ככה. בהגה. בהגה? מה, עשית ככה? איך עשית? תראה לי. עננן. עננן? ונפגעת עם הראש בהגה? אוי, הנה איפה זה, תראה לי. הנה המכה. אבל זה יעבור, נכון? כן. זה יעבור, לא נורא. בכית?